השתנה. אין קץ לילדות, אמריקה, אמריקה, אבא קופלין, אבא קופלין, גיל סקלטנה, ז'אן ז'אן וולפן, משהו עומד להשתנות, שום דבר לא השתנה. קטן הבית הקודם. עכשיו גם נהיה ריק. אני הייתי עד יום שישי בבוקר, הייתי בניו יורק. חבל על הזמן. שבועיים לפני המילניום והעיר בשיגעון. בית משוגעים. אבל חבל על הזמן באמת. זאת עיר. איך זה להופיע ביום שישי בירושלים? אני עוד לא יודע, זאת אומרת, תמיד הופעתי בירושלים בימי שבת, ו... מה גם שלאור המצב שמה שקורה עכשיו, אז בכלל נראה לי שאולי לא נופיע בירושלים יותר אף פעם. מה אתה אומר על ההפגנה שהולכת להיות ביום ראשון? נראה לי שכל העסק הזה זה טירוף אחד מוחלט. זאת אומרת, טירוף מערכות. בהתחלה היה העניין הזה שלקחו לנו את כל הכסף, עכשיו הם גם רוצים לקחת לנו את החופש, ובסוף אנחנו גם נלבש בגדים מיוחדים ונעמוד דום. רבותיי ורבותיי הנכבדים, היום אנחנו רוצים לשיר לכם ירושלים של זהב בביצוע מחודש. אוויר הרים, סלול חיי. הכותרת הראשית זה שרוצים להעמיד את הרב... איך קוראים לו? כדורי, הבן של הרב כדורי. לא, הרב כדורי. עובד יוסף רוצים להעמיד אותו לדין. זו כותרת די מדהימה בסופו של דבר. תשמע, הכותרות כל בוקר עושות לך. אתה כל יום פותח את העיתון ואתה אומר... אני מוציא את העיתון, יש לי את זה מתחת לשטיח בכניסה, אני בנוי כזה. אז אני מוציא אותו, ואומר, וואלה, מה מסתתר מתחת לשטיח היום בבוקר? אתה מוציא, פותח את הכותרת, בום! אז זה מתנקז, אני, מה אני עושה? אני בסופו של דבר כל הזמן מוצא את עצמי כן כותב על הנושאים האלה. בדרך לירושלים חשבנו לעצמנו שיכול להיות שבעוד חודש לא נוכל להופיע בירושלים, אה? אה? על האיסטו. איזה פחד פתאום, אה? לא, לא צוחק ממכם חס וחלילה, נשבע לך. רוב היוצרים פה חיים במדינה שיוצרת חומרים מסביבה מטורפים ולא מתייחסים אליהם בסך הכל. וכאילו, כותבים כאילו אנחנו נמצאים בשוויץ, הכל נהדר, הכל טוב, כולם כותבים שירים
שירי אהבה מכאן ועד הודעה חדשה. עכשיו אני דלוק על שירי אהבה, אבל אני לא יכול לכתוב רק שירי אהבה, אתה מבין? זאת כל הנקודה. ברגע שאתה חי פה ואתה מקבל את הסתירות לחי האלה. לפעמים אנחנו מחפשים את הקשר בדמיון למציאות שאין. לפעמים אנחנו מחפשים את הקשר בדמיון למציאות אני חושב שהייתי בן 19. וזה היה בשנה הראשונה של הצבא? כן, סוף השנה הראשונה. ואיפה היית כשמלחמה התחילה? הייתי בסיני, אני לא טועה, זה היה בשעה 1:30 או משהו כזה. הייתה צפירה, צפירת כזאת שמקפיצה אותך. אני זוכר שאחד הדברים שאמרו לנו לפני ש... יום קודם אמרו שאם... נתנו לכולם מסכות אבך. פעם ראשונה בחיים שלי התקלתי במסכת אבך, זה היה באותו יום שבת. ואמרו שאם תהיה צפירה, אז צריך לשים מסכה, מפני שאי אפשר לדעת. זהו, והייתה התקפה של מטוסים מצחיים. אי שם ש... שכחתי את המלב. אי שם אתמול יש בשם. כן. שם בין אתמול לשלשום היו רגעים שיכולנו לנשום מתקווה לייאוש נשארו סימנים של אושר אי שם שהיינו קטנים הייתה מלחמה והיו גיבורים וחיכינו מעט לעוד רגע אחד של אושר איך זה נעלם זוכר שמלחמת ששת הימים בתור ילד הייתה איזו תחושת אופוריה מטורפת אפילו בתור ילד אנחנו אחר כך כאילו אנחנו ניצחנו בכדורגל אליפות העולם משהו ו... את הסתירת לחי קיבלתי בחזרה ביום כיפור אתה מבין, כאילו... זה כל מה שאתה יודע, זה הסיפור היה. כאילו הפסדנו באליפות העולם, זה היה, אתה מבין? פה ניצחנו ופה הפסדנו. זאת הייתה הרגשה, הרגשה די מדהימה. אבל אני לקחתי את ההישג גם כן באופן די אישי. לי חיזוקים נורא גדולים במה אני רוצה לעשות בשנים אחרי זה. לפחות, אולי אפילו לא, לא שבמודע, אתה מבין? פתאום אני פינק פלוידים וכל מיני, ואווירת שעננות יושב לי על גדות התעלה ומסתלבט מהחיים, ופתאום עם אחד בעיר, ואני כולי בן 19, החיים עושים סוויץ', אתה מבין? ואני בסרט. לא הזמינו אותי לסרט הזה. Thank you.
שקוף ומתוכנן, שכבתי אני מתוכנן. ניסיתי להיות הגיוני, ניסיתי להיות כנני, אך זה לא עזר, הזמן רק עבר, ואני נשארתי אני. ולקה, ולקה נסעה לחול. לפגוש את אח שלה, או עם אח שלה, לא זוכר באיזה... זה אני כבר לא זוכר. וזה היה בשנת 79, משהו כזה. חזרה הראתה הופעה של פאטי סמית באמסטרדם, ב-79, בפרדיסו, אני חושב. אמרה, בואנה, ראיתי הופעה, במה, וזה, וזה, צריך לנסוע לעשות מוזיקה בחול. זהו, אני יודע, אנחנו התחלנו לדבר על זה, התחלנו להביא דיבורים, נוסעים לאירופה, וזה פתאום נהיה, זה אחרי פלוטר כמובן, כן? נוסעים לכבוש את העולם. הגשמנו הרבה חלומות שלנו, כמה שזה נשמע היום, לא יודע, זה לא שחצני, עשינו את זה בדיעבד עם מינימל ואחר כך. ומצאתי את עצמי אחר כך באירופה, באמת, בשנת 80. לא יודע עם מי לדבר ולא יודע לאיפה ללכת, עם אנגלית די גרועה, כן? זה היה התחלה של... מסלול מאוד קשה, מסלול אחד, זה היה מסעי סורי, מסלול אחד זה אכילת חרה, שאני לא ידעתי שאפשר לאכול חרה בחיים ככה, כן? בלי כסף ולסבול, ולהתחיל ליצור אמונה מאוד גדולה לגבי העשייה המוזיקלית שלך. מצד שני, זה בדיעבד, לאורך שנים רק גיבש את האישיות, אני חושב, של כל מי שהיה שם. שלי, של ברי, של כולנו, שכאילו... שם כולנו הבנו שבעצם אנחנו באמת, זה מה שאנחנו רוצים לעשות, זה לעשות מוזיקה, אני חושב. ונוראים של קור כלבים, שלג, בלי אגורה בכיס, מעשנים את הסיגריה, כבר את הפילטר של הסיגריה מעשנים. והרבה שבירות, כן? אני חזרתי פעם אחת באמצע לארץ, אחרי איזה שנה, לא יכולתי יותר. זה היה על סף התמוטטות עצבים, הרגשתי שאני... או שאני חוזר או שמאשפיזים אותי באיזה מוסד באמסטרדם. איפה אני? איזה יופי! יופי! אני יודע שהילדים יראו נצורה, אני הגיע ינצור, הבית המאוד מוזר. הבאה. זה בקריאת אונו. 43, 44 שנה בעצם. אי שם, שהיינו קטנים. אתה מבין? אתה מבין, והיו מלחמות, זה היה נורא, זה קצת אחרי... 54 נולדתי, זה קצת אחרי מלחמת סיני. אתה מבצע סיני. מבצע סיני היה 52, משהו כזה. אי שם. אימא של אימא שלי, היא באה בעלייה מעיראק. והיא גרה במעברה. והמעברה הייתה ליד קריית אונו, במה שהיום נקרא סביון. שם הייתה המעברה. אז אני הייתי בעצם רוב הזמן אצל סבתא שלי במעברה. גדלתי במעברה בעצם, זאת אומרת...
במקופחים, במרכאות, או לא במרכאות, תמין, גם מקופח. המשפט הנוסף של חבר הכנסת אריה דרי, במה שמכונה התיק הציבורי, יתחיל בסוף אוקטובר בבית משפט השלום בירושלים. יש לך מסרת כתבתנו לענייני משפט אסתי פרז. בתיק הציבורי מואשם דרי בחמש עבירות של מרמה והפרת אמונים, ופיהן בהיותו מנכ"ל משרד הפנים, ואחר כך שר הפנים, העביר שלא כחוק מיליוני שקלים לעמותות ומוסדות המקורבים לש"ס. לא יהיו לי עיתונים. ויום אחרי שנוסע יש את הגזר דין של דרעי ואני לא יודע, אתה מבין? ואני בכלל לא מחובר יהיה לשום דבר שלושה שבועות לפה. שבאיזשהו מקום זה כיף גדול מאוד, מצד שני זה מאוד מציק לי ומטריד אותי איך אני אתנתק מכל ה... היום יום הזה. שיר הבא, קוראים לו איזה איש. תחשבו על האקטואליה. על האיסטור, איזה איש. איזה איש! הוא אלוהים בכלל! בואנה, אתה בודד פה, אבל אתה שמת לב לזה? תסתכל, אף אחד, אתה היחידי שדיבר. אתה מדבר על קלינטון. שי, שי, שי. אתה מדבר על קלינטון, קלינטון זוקה, אתה יודע. לא! מנה, איך אתה מדבר? אף אחד לא ניבל את הפה. אמרנו פה, מישהו בן זונה. אמרנו, אז איך אתה, למה אתה... אני עכשיו, רגע, תבקש סליחה מהקהל ואני אמשיך. לא, לא יפה, תבקש, מה אתה מנבל את הפה? מה זה מי זה קלינטון? אתה לא בגלל קלינטון. בגללך, יא אללה, אתה לא קולט. תהיה מנומס, תגיד, אני מצטער שדיברתי לא יפה. אנחנו לא נמשיך לו. תבקש סליחה יפה. אני לא ממשיך. אני לא ממשיך. למה? רגע, למה? לא ממשיך. לא ממשיך. למה? בוא לפה. לא מבקש סליחה. לא מבקש, אני הולך הביתה בחזרה שלו. אתם יודעים, הבחור הזה רודף אותי כבר. אני מופיע בתל אביב, הוא מגיע לתל אביב. אני מופיע בחיפה, הוא מגיע בחיפה. אתם יודעים איפה הוא? נתיבות, אבל אני אוהב אותו וזה בסדר ואני סלחתי לו. ושלא תעיז לקלל את קלינטון יותר. אל גור גם לא. אל תאמינו לו, הוא מצביע משהו אחר. גרוני, זה למשל אני יודע שהבת שלי עשתה. זה יותר טוב מכל מה שכתבתי. אני פעם חשבתי שאני כאילו כותב יותר טוב ביום. בשעות הבוקר? אבל זה בגלל שאני אוהב יותר לעבוד בשעות הבוקר, בלי קשר. אני לא מנסה להלחיץ את עצמי בנושא הזה, אתה יודע, להגיד לעצמי, אוקיי, עכשיו, או ש... בום, זה בא לך, אתה מבין? או שאין או שלא. לפעמים שאתה לוחץ לא יוצא שום דבר, ולפעמים זה קורה לבד, אז... קשקוש, הכל קשקוש וקושקש בסוף. זה לא קשור למוזיקה, הספר הזה. הוא לא קשור למה שכאילו אני מקליט, אתה מבין? כאילו... לא, הרבה פה לא, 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 כלום. יש פה איזה טקסטים מטומטמים לחלוטין, למשל. בעמוד הצהוב, כשאתה בתמונה, תדביק שפם ותדבר כמו אישה. למה, אני עכשיו זה האופנה להיות אישה קצת. אבל אני לא יכול להיות אישה, למה אני שמן עם קרחת. אני אגיד לך עוד משהו, אני לא שומר עליהם, אני זורק אותם אחר כך. יש כאלה ששומרים את הכל, אתה יודע, אני מוחק קלטות שלי וזה. מה שלא, אין, לא היה. אתה יודע איך מצלמים? כן. לא לשנות זום חמידות. ז'אן, זום, תשמע אותו.
פריז, יורו דיסני, הילדים מתרוצצים בתוך החדר של המלון, ואנחנו קוראים את התחת, ובית קוסובו מתקיפים עכשיו. את יודעת את זה, ענית? את רוצה שיצלמו אותך? בואי תראי, איך מצלמים אותך? בואי תשבי אליי, תשפרי למצלמה, איפה היינו היום? היא דולקת, מה אתה בא לכאן? כל העיר פקוקה, תיקח שמאלה, אבי. נראה לי שתחזור לשל סדר לוגעת. יהיו גם הרבה אנשים היום בסדר. 16. אה, הנה הברית, אה, מאיפה? הפעם לא באתי מהכיוון הזה. הפתעות. עכשיו דיבור למצלמה. הכנות אחרונות לסדר. אבי ואני סוחבים שולחנות. מי היה מאמין שאני בבריסל לסחוב שולחנות? הגענו, הגענו, הגענו. הופ. יש כאלו מאוד חברות בארץ. בוא נפתח כזאת חברה בבריסל סתם, בסטייל ישראלי, שעובדים על כולם בעיניים. בקיצור, שלושה שבועות בלי עיתונים ובלי חדשות, אבל לא יכולתי בלי ה-CNN. ה-CNN, אתה פתאום רואה ש... על ההיסטור שלא נדע איזה סיפור, באירופה זה נראה יותר קרוב. ובסוף, מה אנחנו עושים? אנחנו נקלוט 100. שיר ביום הזיכרון, לא, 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 לא יודע. חיפשתי את המילים, אני יודע, אין לי מילים. לא, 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 לא מתחבר עם קטע של השיר ביום זיכרון. אני בחיים שלי לא שרתי ביום זיכרון, ופתאום, out of the blue, אני צריך לעשות סוויץ' הזה בתחושה
של השיר ביום זיכרון, אני לא מסוגל לשיר. חזרה? תראה, הרגשתי לא טוב, הרגשתי די מדוכדך ו... לא ברור עם עצמי מה אני בעצם רוצה לעשות. היה לי נורא קשה. היה לי נורא קשה שם ו... אני לא יודע אם התגעגעתי כמו שהייתי חייב לאשר לעצמי את הראש, אני אומר לך, הייתי נורא מבולבל. נראה לי שהמקום היחידי שאני יכול לסדר את הראש בחזרה במקום, זה לחזור לארץ. וחזרתי לארץ, אמרתי, לא עושה מוזיקה, עזבו אותי מוזיקה, לא רוצה לעשות מוזיקה ולא רוצה כלום. זהו, ואני אסביר לך גם למה אני לא יודע עכשיו מתקשר לחזרה שלי לאירופה, זה מאוד רישו. כשהחלטתי כן לחזור לתוך העשייה המוזיקלית, אז הבנתי שאני לא יודע. אם הבנתי לפני זה שאני כן יודע, אז ההתרסקות של האיגו הסביר לי היטב שאני לא יודע, ומוטב כך, לפני שיש אנשים, אמרתי לך גם לפני שנייה שכן יודעים. אנשים הולכים לאולפן, מקליטים מוזיקה, כותבים, עכשיו נעשה בסטופים,
ועכשיו נעשה ככה וככה. ניסיתי את השיטה הזאת הרבה פעמים. זה לא, לא יודע, ככה זה. וזהו, כשחזרתי, היה אחד שקוראים לו דורון אייל, שולץ. אמרתי לו, אני גמרתי עם מוזיקה. אז אמר לי, מה זה החרטה הזאת, גמרת עם מוזיקה, אתה נפלת על הראש? אין, בוא נעשה להקה, הוא אמר לי. ובהתחלה, אתה יודע, זה נורא הצחיק אותי, אמרתי, מה נעשה להקה, מה אתה יודע לעשות? זאת אומרת, רגע, הדבר הזה מציק לי ודוקר לי את הבטן, אני אוציא אותו הצידה. תודה לאל. אמרתי לו, מה נעשה להקה? מה, אני ואתה נעשה להקה? מה אנחנו נעשה להקה? אמרתי לו, ואז, אז... נעשה להקרב אנשים שלא יודעים, אתה מבין? שולץ לא יודע כלום, ואני גם במצב שלא יודע מה אני רוצה בעצמי, והיו גם נגנים שלא יודעים לנגן. הרגשתי, כמו שבאפריקה יש עושה מוזיקה במקום הראשוני, שם זה קרה, לא הייתי צריך להמציא שום דבר. אבל זה היה טוב בתקופה מסוימת, זה לא יכול היה, זה לא יכול להיות דבר עם המשכיות. עכשיו לצפון תחילה לחיפה, שם התקבל הבוקר איום בפצצה במטה שינוי. זה אירוע יוצא דופן בבחירות שמתנהלות שם עד עכשיו בשקט. עוד פעם אורות, עוד פעם. אוו, תאורן, הרבה אור. אני לא זוכר את המילים, אז תשאיר לי אותם לכל אורך השיר. כן, אבל אם יהיה חושך אני לא יכול לקרוא אותם, אתה מבין? על האיסטור, אתה מבין? אין, סנילי, בגילי המתקדם, על האיסטור. תגיד, יש לי שאלה. נניח אני ראש ממשלה, רגע. אתה לא תשתקו, אתם גם כן אני הולך הביתה. נניח אני ראש ממשלה, שלומי חלס, נגיד, אני או ביבי? פרייר, אתה יודע מה אני הייתי מסדר לך את החיים, יא טמבל, כמה שאתה משוחד. אני או ביבי, אתה אומר ביבי, יא טמבל, אתה יודע מה אני מסדר? לא מלך, לא רוצה להיות מלך, ראש ממשלה, תחשבו על זה, על האיסטור. שלומי, שר הביטחון. ואנחנו שמענו ממנו מה היה שם. נפלה הודעה טלפונית, והמודיע אמר, חבל שהנאצים לא שרפו אתכם לחלוטין, ובהמשך בו 17 דקות תתפוצץ בתוכם פצצה. 11:20, אנחנו חוזרים לעניינם של תשושי הנפש המבולבלים. תשמע, מאוד, הבחירות הפעם מאוד מלחיצות. הן לא בחירות פשוטות בכלל, אני חושב. כל הקטע הזה של... טוב, אתה יודע למי אני מצביע, כן? ואני חושב שמבחינתי חייב לחול איזשהו שינוי. זהו, אז יש לחץ. בוא, תראה אותי לחוץ, בוא. איזה יום. אוף. אתה מבין, אני קם בחמש בבוקר. להופעות אני לא מתעורר בחמש בבוקר. להופעות כבר התרגלתי, לזה כנראה לא מתרגלים. צלב, צלב. צלב שם למעלה. שאל אותי, אתמול הייתי באולפן עם ברי. גמרנו את השלושה קטעים החדשים. ואני חושב שזה מאוד מרגש. אתה יודע איך אני קלטתי שזה מאוד מרגש? הבאתי את זה הביתה והשמעתי לנעמי, שמעה ואמרה לי, אף פעם לא שמעתי אותך ככה. אז שהיא אומרת לי את זה, זה היה הקטע היותר מרגש בסופו של דבר ביומיים האחרונים. בוא, זה איך שלא ידרסו אותך. אתה יכול להגדיר את היום הזה כיום חג? אתה רואה? זה יום חג, בהחלט. הודעה לבוחר לבחירות לכנסת. אני מקווה שזה יהיה גם חג אחרי השעה 22:00, כן?
בלילה. אם אתה קם בבוקר, אתה יודע ש... אם לא, אנחנו צריכים להכריז על אוטונומיה. איזה? אוטונומיה תל אביב, אני יודע. לא יודע. תשמע, זה... למה אתה חושב ש... לא רוצה לחשוב על זה. סתם, יש לי הרגשה שתל אביב היא כאילו... היא יותר לכיוון שלנו, אני יודע. בוא נראה. שלום רב, השעה 5, הנה החדשות מפי עירית לוי. על השעה 4, מת שיעור ההטבעה על 52%. שים לב לפעולה, זאת פעולה לא רגילה, אני מוזג אותו בשיטה מיוחדת. סתם. די, די, אני מטפטף, זאת השיטה שלי, צריך לטפטף אותו קצת הצידה. זה בעריכה, אני רוצה שזה יהיה בסלום מושן, כשאני מגיע עם הקלקל, ככה, ככה, ככה. לפעמים אני מסוגל לקום על הבוקר וישר בא לי בומבה לראש לעשות משהו עם המוזיקה, כן? זה תלוי, זה תלוי במצב רוח, אבל בדרך כלל זה פחות או יותר. תשמע, זאת לא עבודה. זה לא עבודה כמו שמישהו הולך לעבודה, כן? הכי ההבדל הגדול, אשתי הולכת לעבוד. יש לה סדר, היא הולכת למשרד, היא הולכת לעבוד. אבל תשמע, זה סוג של פריבילגיה. אני אומר לי, שתני עובד קשה, אז היא יורדת על הירידות האיומות, היא אומרת לי, מה אתה עובד קשה וזה, מה אתה רמזה? ואז אני אומר לה, וואלה, את צודקת, אני לא עובד קשה, היא צודקת, אני לא עובד קשה, לעשות מוזיקה זה לא לעבוד קשה. יש אנשים שעובדים קשה, ואם יש מוזיקאים שחושבים שנורא קשה להיות מוזיקאי, נכון, נורא קשה להיות מוזיקאי, אבל לא קשה, עבודה לא קשה. כיף. הידיעות התחילו לעשות הכתבה הזאת בלעדיי. זאת אומרת, פעם ראשונה בחיים קורה לי כזה קטע. כן, הם הולכים לעשות בשבע ימים כתבה עליי, בעיתונאי שהוא לא עיתונאי מוזיקה, הוא עיתונאי חוקר כזה, תחקיר. בשנייה אני חשבתי לתומי שאולי אני יכול להסביר את עצמי יותר טוב, וזאת הייתה נאיביות מדהימה. כמה אני טיפש להבין שכמה שאני ארצה להישמע, תמיד כל טקסט שישימו אותו, ישימו אותו איפה שרוצים. אתה יודע, יש עורך לעיתון, הוא רוצה למכור את העיתון, אכפת לו באמת מה אני חושב, לא אכפת לאף אחד מה אתה חושב. לא, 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 לא,
כתבתי את הפזמון של השיר, כאילו אני אתמול התחלתי לעשות מוזיקה, כמו לפני 25 שנה. לא תצליחו להוריד אותי מהגבעה שלי, זאת הגבעה שלי. יש לך גבעה, אתה בנית עליה בית, ושתלת עליה את הפרחים שלך ואת את, את השדות שלך על הגבעה הזאת. אז איזה כמה כנחצים יבואו ויוריד אותי מהזה, כלומר אני מתנחל יכול להיות. אבל אני לא מתנחל, זה שלי. אתה מבין, מה איזה, איזה, איזה פלצנות זאת? אם מישהו יכול לבוא ולהוריד אותי, זה כבר לא ברמה של... אנשים באים ואומרים לי, אוקיי, פורטיס השפיע, פורטיס לא השפיע, זה גם לא קשור כלום, זה קשור רק לביני לבין עצמי, זה שלי. לא יודע, אהבתי את זה, אתה יודע, פתאום נראה לי כל הדבר הזה שעולה לשמיים, אתה יודע, כל ה... נראה לי מרתק, נראה לי לא אמיתי. אמרה. מה היית רוצה לטוס? עכשיו? אם היה לך אפשרות לטוס עכשיו, אני יודעת. להוליווד. את החולצה הזאת. ואני לא קרח כל כך, אה? איזה צחוק, יא אללה. איזה... אין פה מילה אחת אמיתית. אנשים היו באים ואומרים לי, למה? אנחנו לא הבנו את הטקסט, אתה יכול להסביר לנו וזה. אתה יודע מה זה ההופעה הזאת? זה פינגווין, האיחוד. לא רואה סאונד כל כך. זה לא סאונד מקסים, אבל זה סביר. לא שומעים כלום, אמנם. לא, כאילו, אחרי הרבה שנים, לא שומעים כלום, אתה יודע ש... אני אוהב גם את הסאונד של התופים. זה במקרה ככה, כזה חרה כזה, אבל אני אוהב אותו שוב כזה. מה אני חושב על זה? תשמע, ז'אן קונפליקט הייתה להקה מאוד מסוימת, זה לא... להקה שלא עשתה תקליטים שהייתה קיימת, התקליטים יצאו אחרי שהתפרקה, כבר התחילו לצאת כל מיני תקליטים שלה. אתה כזה, באמת, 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 שני אנשים בלהקה הזאת בכלל לא מוזיקאים. זאת אומרת, הם, אני חס וחלילה לא מוריד, הם מוזיקאים, אבל הם לא מוזיקאים, אתה יודע, כאלה שימשו. אני חושב שמה שמעניין בלהקה הזאת זה שנורא אהבנו לעשות, נורא אהבנו את זה. כרומוזום והלהקה הזאת היו שתי להקות שחוסר אחריות חגג בהן בצורה יוצאת מן הכלל. גם חלק מחוסר אחריות הייתה עובדה שכמו שציינת קודם, חלק
אנשים שהם לא... לא מוזיקאים בזה, כן, בפירוש, אבל אני נורא אהבתי את זה שהם לא מוזיקאים. זה תמיד, כשאתה בא עם מוזיקאים, אתה אומרים, בואנה, זה לא יושב פה, צריך להושיב את זה, צריך לעשות את זה. על הזין לא יושב, מה לא יושב, הכל יושב. זה היה כמו שבט אפריקאי, אתה חושב שיושבים באיזה שבט ומישהו דופק ועושים דום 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 דופקים, פתאום אחד עושה בנג, בוא נעבר, אתה הולכים למוצרים, אומרים לו, בוא נעשה את זה עוד פעם, בוא נדפוק, לא אין את זה, אתה מבין? זה דומה לזה, אתה מבין? יש פה גיטרות לא מכוונות, ויש פה זיופים, יש פה, אבל זה בא מנקודת מוצא שזה לא חשוב בכלל. ואני אצליח היום, כן, להוריד מעלי את כל האיסורים והזרגוגים האלה שאני תקוע בתוכם ולכתוב כמו שככה, ככה. אני יושב היום ואני הרבה יותר מרובע, אתה יודע איזה דיכאון הזה? למדתי הרבה מאוד מאותה תקופה, וכמובן, אחרי זה מינימל, שזה כאילו היה, הופ, נכנסתי לתוך מינימל אחרי זה בחזרה, אז זה היה שני בתי הספר הכי גדולים שהיו לי בחיים. לא שום דבר פה בארץ. חוץ מזה, מבחינת ההתפתחות המוזיקלית שלי פה בארץ, שום דבר לא קרה. כל ההתפתחות המוזיקלית שלי קרתה לי בחול. כן, גם פה המלחמה צוחק בתוך שקט דמיוני, כמו מטאפורה של סרט, ברלין נראית לי כמו חלום. לפעמים ראשי נדמה לי לאנשים פה אין פנים. כתבתי את זה, זה על ברלין, ואני מדבר על ברלין עם החומה עדיין, לא על ברלין של היום. ברלין של אז, אני יצא לי להיות בברלין כמה פעמים בתקופת החומה, הופענו שם מינימל. מה, יש שם גבול מאוד צר, הגבול אפילו לא צר. אין גבול, זאת אומרת, התחושה הזאת היא שאתה יושב בתוך אי, חוגג בצורה מטורפת, הזכיר לי את ישראל. לפעמים עושים את מי, לאנשים פה אין פנים. יודעים, יש לנו קצת עכשיו, ביום חמישי יש בחירות מי יהיה ראש הליכוד, ואריק שרון עכשיו בדרך, אני רץ לקבל אותו. אריק שרון הוא זה שבעצם עזר לנו להקים את אריאל. אבל כרגע, לא פוליטיקה, לא עניינים. עיר מסביב עולם אחר לגמרי. אתה בשביל להגיע לברלין צריך לעבור את כל המזרח, נסיעה של 3 שעות. אתה בטריפ אחר לגמרי, גדרות, טייל, בגדלי שמירה, חיילים עם קלצ'ניקוב, עם כלבים, אווירת וסטייל מיושן, אנשים לבושים, מכוניות עתיקות, הכל נראה לך, ופתאום, בום, אתה בתוך ברלין, רוק אנד רול, חבל על הזמן, אנשים צעירים, אתה מבין? מסיבות, העיר נראית מיליון דולר. גרנו בבית מלון, שכזה בניין גבוה שרואים לצד השני של המזרח ברלין זה היה. אני יושב שעות בלילה, מסתכל על הצד השני של העיר, לראות מה קורה שם, תבין? זה העיר למטה, בצד שלך, אקשן שטרס, תבין? בצד שני, יש אנשים ברחובות, רואה איזה אחד הולך פתאום מתחת לפנס רחוב, כמו באיזה סרט מרגלים על מזרח אירופה כזה. בכלל, הרגשתי ישר, אתה יודע, אני דורא, הכל אצלי סרטים. זה פה אותו דבר. הבעיה פה זה עוד יותר מטורף. פה זה אחד בתוך השני, ואין גבול. המזרח שוב מסתדר מאחורי קירות, תביט למעלה ו...
כשאנחנו הגענו לאירופה, ואז היה עוד לפני שאירופה נהייתה איחוד האירופאי הזה, אז היו צריכים לעבור, נגיד, אתה נוסע ממדינה למדינה באוטו, אתה עובר גבול. וכל פעם שהיינו מגיעים עם האוטו לעבור ממדינה למדינה את הגבול, מה שכתוב דואנה, כן? בורדר, דואנה, מה שלא יהיה, הלב שלי היה צונח למכנסיים. לי, אישית, הלב היה, הייתי רואה את המילה גבול, זה כאילו אני, אני גדלתי על גבול. מבחינתי גבול מסמל משהו לא פשוט, קשה. אתה יודע, גבול זאת מילה ש... אני זוכר, סכנה גבול לפניך היה כתוב שהיינו ילדים. אתה יודע, שלטים נוראים, צהובים, אדומים כאלה שלא נדעת. היו לי הרבה פגישות עם החבר'ה הצעירים ואמרו, רון, אנחנו רוצים קניון. אז יהיה לכם פה קניון. חבר'ה, ללימודים עכשיו, ותהיו תלמידים טובים ובזהירות. כל טוב ושנה טובה לכולם. תודה רבה לכל אנשי המתנ"ס. עבור חברים של ראש הממשלה הבא. תחשבו על זה. לא? אני אבנה לכם פה על האיסטור, אתם לא תבינו מה שאני אבנה פה. מבדלים בשמיים! אבל אפשרה לי לראות מקומות שאני רק קראתי עליהם ולהבין אותם מזווית אחרת. תבין, להרים, יש ספר הערים הסמויות בעין. תבין, זה אשכרה ככה. הערים הסמויות בעין, אני לא ראיתי את הערים האלה, שאתה קורא. בוא, הגעתי לערים מדהימות שלא שמעתי עליהם בחיים. ואנשים אתה פוגש, תבין, אם הייתה מתנה במינימל, זה היה הקטע הזה שפשוט, לפחות אירופה בגדול, חבל על הזמן. יצא לי להגיע למקומות שבחיים לא חלמתי. למשל, יש את השיר הפוך, דבר ישר, ויותר מאוחר שיר שנקרא פריז בלהבות, שהם בעצם שניהם על אותו חדר באותו בית מלון. אתה מבין? זה בפיגל, בית מלון קינקי לחלוטין. הבית מלון לא קינקי. הרחוב לבטה קינקי להפליא, וליד החלון היה לנו כזה שלד של המלון, בניאון כחול אדום, כל הזמן היה מהיר לתוך החדר בלילה, וזה עשה, תשמע, זה היה פלש, יש רגעים שאתה נוצר, וזה רגע בפריז, והייתי מלא בפריז, אבל דווקא החדר הזה בפריז, כל החדר הזה, וכל המקום הזה, וכל הבית מלון הזה, עוד פעם, אמיתי לגמרי. מכאן ואילך, כל הסיפור הלאה הוא מומצא לחלוטין. למה הוא מומצא? למה אני אמרתי לעצמי? זה קורה בחדר לידי, הכל. במציאות זה אמיתי לגמרי, כל מה שאני מספר לך עכשיו. אין לי ספק שזה קרה. זה קורה וזה קרה וזה כל הזמן יקרה. ואמרתי, וואלה, זה אני עכשיו בסרט הזה. בסדר, זה עובד. כן, אה? כן. רגע, צריך לסגור. פה אני מוציא לך את זה, נקריב אותו לפה. כן, אני מכיר את השיטה הזאת שם, שיש בצד את הדבר הזה. ותגיד, ובלהרוס את זה, קל להרקדוח או שזה סיפור? קצת סיפור. למה? לא, אני פוחד לא לפקשש פה הכיור, יש כיור למטה. זה עשוי מפלסטיקה, רק הציפוי זה נירוס טעם. לא ידעתי. הגוף הוא מחומר אחר, מחומר אחר. רק שאני לא אקדח בזה.
צריך לבלוח בדיוק במקום הנכון. פעם ראשונה שאני יושב, עובד, וקשה לי נורא. קשה לי, אני לא יודע למה קשה לי, כן? אולי בגלל שאני מקשה על עצמי. אתה מבין? אולי אני מאוד מקשה על עצמי, אולי אני מחמיר עם עצמי, אני לא יודע. אני כאילו, תשמע, זה אוסף של הרבה דברים, זה לא רק... צריך לקחת את זה הרבה יותר אחורה. מאז שאני וברי הפסקנו לעבוד ביחד, ועד הנקודה הזאת של היום, קרו לי הרבה דברים מסביב, לא במפנוחו שלי, אתה מבין? עבדתי עם אנשים, והופעתי, והיה לי נורא מעניין, לא שחס וחלילה לא, אתה מבין? אבל אף פעם באמת לא לקחתי את עצמי, והחמרתי עם עצמי, ואמרתי, אוקיי, זה סוג של בטלנות, אני גם שר על זה. הנה אני, סתם איש, בטלן בחסד, כל כך מאושר, אתה מבין? כל הזמן מאושר והכל וזה, אבל איזה סוג של בטלנות, או בטלנות או התבטלות מעצמי גם כן, אתה מבין? זה משהו ביני לבין עצמי, שלא, אתה יודע, לא לקחתי את עצמי, אמרתי לעצמי, פורטיס, חלס, בוא תיקח את הדברים מפוינט אוויו אחר. נורא כיף היה לי לנגן עם אנשים, אני איש של, אני טיפוס סוציאלי, אני לא טיפוס מאלה ש, כמו שאתה רואה אותי עכשיו, בגלל זה אולי לא קל לי. יושב פה מול הקיר. אתה מבין? אם הקיר היה יכול לדבר, זה היה גדול. Thank you.
שקיעה זמנית. We'll be right back.